יוסף מוקיר שבת. כתבה ריקי זקן. יוסף מוקיר שבת, קראו לו לאיש, אשר את אהבתו ליום שבת, הכירו בכל העיר. במשך השבוע הסתפק רק במים ולחם, וביום שישי, ליום השבת, הוא התכונן. זהו יוסף, מוקיר שבת, קראו בשוק הרוכלים, לכבוד שבת בא, לקנות מטעמים. וליוסף, באותה העיר, ישנו שכן מאוד עשיר, אשר אף יהודי הוא איננו מכיר. אל אוזני הזר הגיעו לחשושים, סיפרו לאיש הזר שעתידו עתיד מר. כל אשריך יעבור ליוסף מוקיר שבת ביום אחד. פחד האיש הזר ואת כל רכושו מחר, ובחספו קנה נחפז מרגלית אבן פז. חשב כיצד על המרגלית ישמור, החליט כובע עם כיס לתפור, ולכובעו תפר כיס ואת המרגלית הכניס. לכל מקום אשר הלך, כובעו על ראשו מונח, כך חשב, כל עונו בטוח ובוטח. באחד הימים יצא הזר עם כובעו על ראשו אל הנהר. לפתע רוח חזקה נשבה, הכובע מעל ראשו אף, ובנהר טבע, ובתוך הכובע המרגלית השווה, כל עונות בנהר טבע. לבטו שב הזר מר וממורמר, ולנהר שוב לא חזר. עברו חלפו הימים, אל אותו הנהר הגיעו דייגים, השליחו חכה, המתינו לדגים. כאשר לפתע קרא דייג אחד בקול, יצרו הכל, מצאתי דג גדול. חשב הדייג על עצמו, אין עוד בר מזל כמותו, ויצא אל השוק בריצה למכור את הדג הגדול והשמן אשר מצא. אך יום שישי הוא יום קצר, השוק נגמר, השוק נסגר. רק רוכל אחד עמד בצד, סיפר לדייג שישנו איש אחד אשר גר בעיר, אותו כל איש מכיר. לך אליו דייג נחמד, והוא לבטח יקנה ממך את הדג לכבוד שבת. כך הגיע לו דייג ביום שישי אחד אל פתח ביתו של יוסף מוקיר שבת, אשר בשמחה ובכן קנה מהדייג לכבוד שבת את הדג הגדול והשמן. לבשל הדג לכבוד שבת הוא החליט, ובתוך בטן הדג מצא מרגלית.